Si lo haken, le mani tavlar, var tayem. Yom kibouda behem, le mani tavlar, var tayem. Kushia alef. אבל כל המצוות למען יתב לך וערכת הימים. נכון? שמה תאמר? לא, לא, לא. כל המצוות יש שכר בעולם הבא. אבל פה, למען יתב לך פה וערכת הימים, פה. לא נכון. מסכת חולין, ולמ"ו, לא זוכר. אבא שלו אמר לו, טפס על העץ, תביא אפרוחים, טיפס על העץ, נפל, מת, נחש, וזה. איפה יתב לך? איפה ארכת ימים? למען יתב לך בעולם שכולו טוב? וארכת ימים לעולם שכולו ארוך. אם כן, זה לא רק שתי המצוות האלה. כל המצוות, למען יתב לך, וערכת ימים. תשובה? בניינם. מה זה בניינם? שומעים רעש בחוץ? זה בגלל זה, זה בגלל זה. למען יתב לך, בעניינם הכוונה, אני אומר לך דבר פעם אחת, וזה טוב לתמיד. ולועזית, אנלוגיה. זה דומה. אומרים לך על מצווה, מה נתב לך וערכת ימים? אתה יודע שכן הוא כל המצוות. כמובן. עכשיו, למה בענייניו? דווקא בשני אלה, ובכלל בענייניו מספיק אחד. לא שניים. אבל אם יש אחד, אתה יכול לומר, לא, אולי בדבר כזה ולא בדבר כזה. לכן, שניים. מה המיוחד בשניים אלה? חז"ל אומרים, שילוח הקן, זה מצווה קלי קלות. שלח את האם. אומרים חז"ל, כמה זה שווה? איסר. זה בכלל לא שלך. זה לא שהוא מגדל בבית, אלא ייקרא לפניך, הולך ביער, לוקח את הביצים. זה גרושים. זה קלי קלות. מפסידים גרוש, איסר, ועושים מצווה קלה. גם על מצווה קלה אתה מקבל שכר ורץ למצווה קלה כחמורה שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אגב, הרמב״ם בפירוש של המשניות, אבות ב', משנה א', משהו כזה, ורץ למצווה קלה. הוא מביא דוגמה שמצווה קלה, דבר עברית. זה מצווה. זה לא ברומו של עולם, אפשר גם לדבר אנגלית, אבל זה מצווה. לא לזלזל. כדכתיב, Hebrew man, speak Hebrew. וכן זה מצווה קלה. גם מצווה קלה. לא לזלזל, היא חשובה, היא חיונית, היא פיקוח נפש.
וכיבוד אביהם, זה מצווה קשה. הורים, זקנים, צריך לטפל, לפעמים צריך להכיל אותם, צריך לרחוץ אותם, והם בבית, שנים בבית, ולפעמים הם מבלבלים במוח, והם צועקים עליך, והם מעליבים אותך, לפעמים, קשה. קשה הורים, מרביצים לך, מעליבים אותך, מלאי ביקורת, למה אתה מתחתן עם זאתי, היא לא שווה כלום, הבאתי לך אחרת. למה אתה לומד בישיבה, שם בזבוז זמן, מה אתה לומד? שור שנגח את הפרה, אתה לא יכול ללמוד דברים נורמליים, בטכניון, מהנדס, זה לא נגמר. ואיך אתה לבוש, ואיך אתה זה. בוא נוסעים לטיול לחו"ל, תבוא איתנו. זה לא קל, כיבוד אביהם. אחת מהמצוות הקשות. היה עומד בראש הקהל, באימו, טיפחה לו בראשו עם סנדלה וקרעה את בגדיו. שתוק, אומרת הגמרא, שתוק. לקחה את הארנק שלך, זרקה לים, שתוק. אומר, אבל איך אפשר לשתוק? אומר הרמב״ם, מהלכות כיבוד אביהם, הלכות ממרים. ואם המלך היה עושה לך את זה, נכון היית שותק? אז פה זה מלך מלכי מלכים. טוב, יכול להיות, זרק ארנקו לים, הוא יכול אחר כך לטבוש, ישלם לו בבית דין, זה משהו אחר. באה אמו של רבי טרפון לבית המדרש, הבן שלי לומד אצלכם, כן. הוא לא מכבד אותי. הוא לא מכבד אותי. מה את רוצה? אך זוכר בטרפון, אמא שלו איבדה נעל, אז הוא שם את הידיים ככה. אני רוחץ לו את הרגליים, הוא לא רוצה. אחר כך אני שותה את המים, הוא לא רוצה. זה חצוף, הבן הזה. דברו איתו. אמר אביי, אשרי מי שיתום. כשאימו נכנסה להיריון, אבא שלו מת. כשאימו הולידה אותו, היא מתה. אביי אשר בך ירוחם יתום. איזה מזל שאני יתום. הוא לא אמר את זה ברצינות. מצווה מאוד קשה. אם כן, אתה צריך לקיים מצוות קלות, מצוות קשות. ולא לומר, המצווה הזאת, אני לא מתחבר איתה, זה קל. המצווה הזאת, אני לא מתחבר איתה, זה קשה נורא. לא, גם זה, גם זה. בענייניו. אגב, הגאון מבין, יש קושיה ידועה. ידוע, אומר על כאן ציפור, יגיעו רחמך, משתקים אותו. הקדוש ברוך הוא רים על הציפור. לא נכון. מה זה? משתקים אותו. עושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינם אלא גזירות. מה, הקדוש ברוך הוא לא מלא רחמים? מה זה מלא רחמים? אז מה הבעיה לומר רחמים? ולמה רחמים על הציפור? למה לא על הכבש? על העכבר? למה לא? רק הציפור. כי הוא נחמד? כי הוא עושה ציפציף על הרציף? למה דווקא הציפור? ובכלל, אם אתה מרחם על הציפור, למה אתה שולח את האם? לוקח את הבנים? אל תיקח שום דבר. אתה יודע?
אתה לוקח את הבנים, שולח את האם, היא שבורה האם, היא מרוסקת. היא הולכת לבדון, האם. ספר הזוהר כתוב, מרוב צער, קופצת למים וטובעת. אתה אכזרי. אני אכזרי? כן, אתה אכזרי. ככה מסביר הגאון מווילנה. עיין חומש עם פירוש הגר"א. זה מלוקט. כן. לא, כל המצוות כן. אז אמרנו, כי אדם יכול לומר, מצווה קלה אני מוכן. מצווה קשה לא. לא, הנה, מצווה קשה. לא, מצווה קשה אני מוכן. מצווה קלה מזלזל. לא, גם מצווה קלה. אך היא נשקלה, יש חמורה. או מה שהתחלתי לומר. אתה אכזרי? למה אתה אוכל את הביצים? למה אתה אוכל את האפרוחים? האם היא שבורה. אז רבה, תהרוג אותה וגמרנו. היא הולכת וטובה. יודעים. שם משמואל. הוא אומר, למה? דווקא פה, ולא בעלי חיים אחרים. בעלי חיים אחרים, אני לא צריך לרחם עליו. הם עצמם אכזריים. אבל האם של הציפורים, היא לא אכזרית, מטפלת בהם. יש בה משהו אנושי. תרחם. אז זה תלוי. אם היא רובצת על הבנים, ולא אכפת לה, שתהרוג אותה, כבוד. היא בורחת, מפקירה. לא צריך. לא צריך לכבד אותה. הציפור הוא בעל חיים כזה, קטן מסכן. דרווין, בעלי חיים חזקים שרדו. בעלי חיים חלשים וזה. נגמרו. אז אתה מוכן להסביר לנו למה הציפור היא פה? קושה חזקה על דרווין. זה לא אני המצאתי. זה הוא מקשה על עצמו. תשובה. זה נכון. ציפור הוא חלש מאוד. אבל יש לה חוש אמהי. הציפור. יש האם על הקן. מגיע ציפור טרף. מה היא עושה? יוצאת מן הקן, כאילו נופלת על הרצפה. אז הציפור טרף, בשביל לייצר אפרוחים, האם, ברגע האחרון, נעלמת. תרגיל. לפעמים היא לא מצליחה בתרגיל. אז אתה רואה, היא מלאה רחמים. אחר כך אתה לוקח לה את הילדים, אתה שובר לה את הלב. אומר הזוהר, היא הולכת ומתאבדת. הגר"א מביא את הזוהר. כלומר, אתה אכזרי. אתה אכזרי. כיבוד האב, אתה עם לב טוב. לכן צריך שניהם. אם היה כתוב רק כיבוד האב, הייתי אומר, כן, כן. אבל לא מצוות אכזריות. אתה אכזרי, אתה יורה, אתה יורה במלחמה, אכזרי, אתה יורה על מחבלים, אכזרי. לא, שילוח הקן, שיש ממד של אכזריות. פעמים צריך להיות אכזרי, פעמים צריך להוציא להורג יהודי, חי במיתות בית דין, פעמים צריך לראות על גוי, פעמים צריך להיות אכזרי כלפי עצמו. שוחד דמי עבודה רגילי עריות, מאמר של הרב קוק, מאמרי הראייה, הגדול בבא בר חנה, הקרוקתא.
הקרוקת הצפרדע. זה אגדות רבה מחנה, סיפורים מופלאים שהם משלים. ראיתי הקרוקת הצפרדע גדולה. כמה גדולה? כמו כפר שלם הגרוניה. וכמה גדול כפר הגרוניה? 60 בתים. בא נחש, בלה את הצפרדע. זה נחש גדול. בא עורב, בלה את הנחש. עלה העורב על העץ, אמר, והעץ החזיק מעמד. אמר, אם היו מספרים לי סיפור כזה, לא הייתי מאמין. אבל ראיתי, העורב על העץ. פירוש. שלושה סוגי אכזרים. הנחש אכזרי. הוא הורג. אויבים שלו. לפעמים צריך להרוג אויבים, צריך להיות נחש. שמשון. נחש. העורב הוא אכזרי על בניו. ככה חז"ל אומרים. כי הם נולדים לבנים. והוא שחור, הוא חושב שהם לא, מפקיר אותם. הצפרדע הוא אכזרי על עצמו. מכת צפרדע. הצפרדעים נכנסו לתנורים. ומתו שם. נסרו את הנפש. אכזרי, אכזרי, אכזרי. אבל הם על העץ, עץ החיים. אם לא הייתי שם מבחינה לימודית, העמקתית, לא הייתי מאמין. אז יש מצווה. חסד, חסד. אני בעד. אני מתחבר. אכזרי, אני לא מתחבר. או להפך. אכזרי, אני מתחבר. צריך תקיפות וזה וזה. חסד, די, די, נו. שיסתדרו לבד. מה, אני משרת שלהם? מה זה צריך להיות? לא, תעשה מה שהם רוצים. הכרה טובה. אני לא אומר שהם אומרים לך להרביץ לך ושאתה לך תרביץ. בסדר, דברים מותרים. גם וגם. אחרת אומר הגר"א, זה לא הוכחה. אברהם אבינו, הוא עושה חסד לכולם. אולי זה לא עבודת השם. זה האופי שלו. יש לו אופי, מלא חסד, עושה טובות לכולם, הכנסת אורחים. מניין לי שזה עבודת השם? עקדת יצחק. זה הדבר הכי אכזרי בעולם. אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה. גם ברית מילה, התייעץ עם חבריו. אני ארש כל ממרא. למול לא למול. ודאי למול. הוא אומר הגר"א. מה שאמרתי, עקדת יצחק זה הגר"א. גם זה הגר"א. אברהם אבינו מקרב כולם לתורה. אבל אם הוא ימול, את בנו יגיד הוא לא נורמלי. הוא מתעלל. הוא יפסיד את הכל. לא אכפת, אני עושה. הקדוש ברוך הוא גם יודע את הסברות האלה. כלומר, כשאתה עושה דברים בעבודת השם, התואמים את הטבע שלך, זה לא הוכחה. הפוך מהטבע שלך, זה הוכחה. אולי הטבע שלך לב טוב? שלא חכן. אולי הטבע שלך אכזרי? אכזרי מותר, כן, אכזרי טוב. כיבוד אב. וצריך שניהם. צריך איזון. דרך האמצע. עשר ספירות, חמש נגד חמש, וברית יחיד מכוונת באמצע. כל זה, כמעט הכל כתוב.
בפירוש הגר"א. מבריק. טוב, הוא לא צריך ציון שלי. כן. הוא שואל, האם, אם זה נקרא לפניי, או לחפש. כמו כל מצווה. יש אני, תן לו אוכל. אני צריך לחפש. מה עלה לחפש? אני לא חייב לחפש. אלא אם כן אני יודע שיש. פה אני לא צריך לחפש, כתוב, כי ייקרא. במקרה, אני פוגש. אז, גם אז יש מחלוקת. אבל זה כבר עניינים הלכתיים. האם אני חייב לשלח את האם ולקחת את הבנים? או אם אני רוצה את הבנים, אז אני צריך לשלח את האם. מחלוקת ראשונים. כיוון שיש בזה צער בעלי חיים, אל תשלח. גם זה נדיר מאוד. זה לא שאדם יש לו קן במרפסת, כי זה לא מקום הפקר. אז זה לא נקרא ייקרא. וגם האם, לא האב. איך אתה יודע שזה האם ולא האב? הציפורים, גם האם גם מתחלפים. כדי לדעת אם זה האם או האב, אתה צריך להיות אורניטולוג. כלומר, מדען ציפורים. או לקנות מדריך ציפורים, וכתוב. באיזו שעה אב, איזו שעה אם. אבא טוב, מטפל בתינוקות. תלמדו, שתתחתנו. ולכן, זה נדיר מאוד שילוח הקן. אם זה מזדמן, זה מחלוקת. זה נקרא, האם, ככה קוראים לזה, אם זה מצווה חיובית, או מצווה, מה? קיומית. מצווה חיובית, אני חייב, אם אני לא עושה, יש לי עבירה. מצווה קיומית, אני לא חייב. אם אני עושה, יש לי מצווה. חקירה ידועה, מצווה חיובית. זה מחלוקת ראשונית. אבל זה לא נושא שלנו. כן? ומה, ואז? זה מה שהוא שאל. אם זה מצווה חיובי, מגרש, לוקח את הביצים. אפילו אני לא צריך אותם, זורק לפח. זה מצווה קיומית, אם אני צריך את הביצים, מגרש. אבל, כל המצוות, אמרנו, זה בענייניו, בפרשה שלנו. אבן שלמה וצדק יהיה לך. איפה שלמה וצדק יהיה לך. למען יאריכו ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. אמרתי חולין קמ"ו, אני חושב קמ"ב, לא משנה. אם אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה? יאריכון ימיך על אדמה אשר השם אלוקיך נותן לך אותה כבושה. א', אז יש עוד אחד, זה כלל ישראל. אדמה השם נותן לך, כלל ישראל. יהיה לך אבן שלמה וצדק, עם ישראל יאריך בארץ ישראל. קושיה. כל המצוות נאריך בארץ ישראל. בענייניו. לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק, יהיה לך איפה שלמה וצדק, יהיה לך למען יאריכו ימיך, יאריכו ימיך על האדמה. אשר השם אלוקיך נותן לך,
כי תאהבת השם אלוקיך כל עושה אלה כל עושה עוול. דברים כ"ב פסוק י"ג. ויקרא י"ט: לא תעשו עוול במשפט, במידה ובמשקל ובמסורה. ובמסורה. מאזני צדק, אבני צדק, איפה צדק, והין צדק יהיה לכם. אני השם אלוקיכם, אשר הוציא אתכם מארץ מצרים, ושמרתם כל חוקותיי וכל משפטיי, ועשיתם אותם, אני השם. למה בענייניו פה? סך הכל זה לא נראה דבר כל כך, מי יודע מה. אני מוכר בחנות, ודאי אסור לרמות. צריך דברים אמיתיים, לא לרמות אנשים. בענייניו, למה פה בענייניו? כי צריך מידות מוסכמות, מוחלטות. זה חייב להיות במשקל המדויק. נקודה. אבל אם כל אחד כעניינו, הכל מתמוטט. איך קוראים לשיטה שכל אחד כעניינו? בעברית מדוברת, איש באמונתו יחיה. בשפה פילוסופית, רלטיביזם מוסרי. בשפה מודרנית, פוסט-מודרניזם. פוסט-מודרניזם, כל אחד יחליט מה שהוא רוצה. יחליט מה טוב, יחליט מה רע. יחליט מה שוקל קילו, יחליט מה לא שוקל קילו. כל אחד מחליט. מה שמסתובב בעולם, זה כלום, זה הבניה חברתית. אני מחליט. למשל, יש לי ניירות. אם איזה ציור לא כל כך מוצלח, אנשים רואים את הניירות האלה, עושים כל מה שאני רוצה. לא ראיתם ניירות כאלה? לא, אני אראה לכם. לא אתן לכם, אבל אני אראה לכם. זה נייר. אבל אני בא לחנות עם הנייר הזה, אפשר לקבל את זה. כן, אני אגיד. זה, צ'רניחובסקי, נשוי עם גויה. אבל החרדים מקילים להשתמש. מה זה? מה זה הנייר הזה? הבניה חברתית. כולם מסכימים. יש לי עוד נייר אחד. הנה, נו, אתה יוצא מפה נייר. הנה. רחל המשוררת. אני לא נותן נשיקה. אבל החרדים מקילים להשתמש בזה. אף על פי שזה נושים. מה זה נושים? אחורה. לא, הם לא כאלה עד כדי כך קיצוניים. אז אני מסכים. כסף זה הבניה חברתית מוסכמת. אבל גם משקל, מידה, אחרת הכל מתמוטט, הכל רמאות, כל החברה נהרסת. לכן כתוב בפסוק שקראנו, למען יאריכו ימיך על אדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. זה יהיה בפרשה שלנו. ויקרא י"ט במדבר, במציא מ"ט עמוד ב', שיהיה הן שלך צדק ולא שלך צדק. הצדיקים, רות רבה זין וב, הצדיקים הן שלהם הן ולא שלהם לא. כן זה כן, לא זה לא, לא מרמים, לא משקרים, זה הבסיס של החברה. אחרת זה
תואבה. זה אפילו עמידה במשכן. קל וחומר, דברים יותר חמורים, לין ארוך בחברה, שהכל גמיש, כל אחד כעניינו. עד כאן היום, בעזרת השם.